אז איך אנחנו נעבור את המשבר הזה? מה הצעדים ההכרחיים שכרגע בעלי עסקים חייבים לבצע? קודם כל, לבנות תוכנית עסקית חדשה. תעברו על כל ההוצאות הקבועות שיש בעסק. תבדקו מה נקודת האיזון שלכם על מנת לדעת לייצר את ההכנסות שלא תיכנסו להפסד. אם אתם מרגישים צורך לתזרים חיובי ואתם לא עומדים בו, קחו הלוואות, תשחררו פקדונות. יש היום הלוואות בערבות המדינה, יש הלוואות מטעם הבנקים, 20,000 שקל בנק דיסקונט אני יודעת מציע ללא ריבית. תבדקו מה הבנקים שלכם מציעים. יש לבדוק מהם ההוצאות המיותרות בעסק. תצמצמו עלויות. מה שלא צריך, תבטלו. ביטוחים מיותרים, שעות עבודה של עובדים שאם יש צורך לצמצם, תצמצמו. אנחנו בתקופה שאנחנו צריכים לדעת לייצר ביקושים חדשים. צריכים לבנות שגרת חירום חדשה. לא להתבייש לפרסם. יש לי הרבה לקוחות שבאים ואומרים, אני מתביישת בתקופה הזו, ולא נעים לי בתקופה הזו לפרסם. מי שלא נעים לה כרגע, לא יהיה נעים לה אחרי זה בחשבון הבנק. זה לא הזמן. אין לנו ברירה אחרת. אנחנו חייבים לפעול על מנת לעבור את המשבר הזה. מי שבתקופת הקורונה לא פעל בצורה הזו, והיה קצת בהלם ולא ידעה לפעול נכון, היום לצערי העסק נסגר. אנחנו בתקופה של חודש שבו אנחנו חייבים לדווח על ספטמבר-אוקטובר. המלצה האישית שלי להעביר את המסמכים כמה שיותר מהר לרואי חשבון, על מנת שידעו לבדוק האם אתם זכאים למענקים. מענקים יהיו, אבל המענקים הם לא אלה שיצילו את העסק שלנו. מי שמסתמך על המענקים האלה, שהם זהותים, הסכומים הם נמוכים, אפילו בדיחה הייתי אומרת. לכן אסור לנו לסמוך על המענקים האלה. עסק צריך לדעת לפעול גם בתקופת משבר, גם ללא המענקים. אנחנו כאן, לכל שאלה, לסייע לכם לעבור את המשבר הזה. תשאלו, תלמדו לשאול את השאלות הנכונות, כדי לעבור את התקופה הלא פשוטה הזו. אנחנו כאן בשבילכם.